אני צריך טעים עם פסטרמה. מאיה, לילד שלך כדאי שתתני פסטרמה מנתח שלם. מה ההבדל? יש פסטרמה ויש פסטרמה מנתח שלם של זוגלובק, עשויה מנתח שלם ואיכותי של חזה אודו, שנשמר שלם בתהליך ההכנה. בשבילו זו הפסטרמה שטעימה לו, ואני שקטה שזה מנתח שלם של חזה אודו. המלצה שלי, פסטרמה מנתח שלם של זוגלובק. חפשו את סמל הנתח השלם על האריזות. כדאי שתתני פסטרמה מנתח שלם. מה ההבדל? יש פסטרמה ויש פסטרמה מנתח שלם של זוגלובק. ילדים אוהבים עוגות שוקולד, אבל משתגעים על עוגת שוקולד שוקולדית. חדש, קמח תופח בטעם שוקולד של אוסם, מיוחד לעוגות שוקולד יותר שוקולדיות והרבה יותר טעימות. נשארים עם המתכון שאתם אוהבים ומחליפים את הקמח בקמח תופח בטעם שוקולד. והעוגה עם טעם של שוקולד אמיתי. המלצה שלי, קמח תופח אוסם בטעם שוקולד לעוגת שוקולד עשירה ושוקולדית. זה טוב, זה אוסם.